הצבעים. כל הצבעים קיימים בכל מקום בעולם, ובכל השפות הם נראים אותו דבר. מעניין, לא? צבעים. אירו. אירו. איזה צבע אתם הכי אוהבים? אולי אדום? אקאירו. אקאירו. צהוב? קירו. קירו. כחול. אאוירו. אאוירו. שחור. קרוירו. קרוירו. לבן. שירוירו. שירוירו. אולי כתום, כמו פרי התפוז? כתום. אורנג'י. אורנג'י. または דיי-דיי אירו. דיי-דיי אירו. חום. צ'איירו. צ'איירו. סגול. מורסקי אירו. מורסקי אירו. ירוק. מידורי אירו. מידורי אירו. ורוד. פינק. פינק. または מומו אירו. מומו אירו. אפור. גרי. גרי. または灰色。灰色。האם הטבעת הזו עשויה מכסף? כסף. סילבר. סילבר. または銀色。銀色。לא, הטבעת הזו דווקא עשויה מזהב. זהב. גולדו. גולדו. または金色。金色。